פרשת שבוע, פרשת ביצים, שקראנו בשבת האחרונה, כתוב על בריחת יעקב אבינו מלבן הארמי. בפרק למד א', פסוק ז', ויקום יעקב, וישא את בניו ואת נשיו על הגמלים, וינהג את כל מקנהו ואת כל רכושו אשר רכש את בני הקניינו אשר רכש בפדן ארם, לבוא ליצחק אביו ארץ הכנען. אחרי זה כשנודע ללבן הארמי על זה, אז לבן רדף אחריו, ויאמר לבן ליעקב, מה עשית ותגנוב את לבבי, בפסוק ו' כ"ז, ויאמר לבן ליעקב, מה עשית ותגנוב את לבבי, ותנהג את בנותיי כשבויות חרב. למה נחבאת לברוח ותגנוב אותי ולא הגעת לי, ואשר נכחה בשמחה ובשירים, בטוב ובחינו. המקום, הפסוק הזה זה המקום הראשון בחמישה חומשי תורה שמוזכר בו המילה שמחה. המילה שמחה מוזכרת בחמישה חומשי תורה 16 פעמים. הרוב בחומש דברים, 12 פעמים בחומש דברים. ארבעה בארבעה חומשים אחרים. אחד בבראשית, אחד בשמות, אחד בויקרא, אחד במדבר. בבראשית זה הפסוק אצלנו שראית פרשת ויצא בדברי לבן ליעקב. השני זו חומש שמות, פרשת שמות בלדת בסקודל כתוב, ואחר אף השם למשה ואומר לו, אהרון אחיך לביא ידעתי כי דבר ידבר הוא, וגם אם הוא יוצא לגרתך ורעך ושמח בליבו. אחרי זה בחומש ויקרא זה פרשת אמור, וכבוד פסוק מם, כתוב בארבעת עניין ארבעת המינים, לקחתם לכם, ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות מרים וענף עצבות וערבי נחל, שמחתם לפני השם לוקחם שבעת ימים. אבי בחומש ומדבר פרשת בעלותך פקיות פסוק יוד, ביום שמחתכם ומועדיכם וראשי חודשיכם, כתם אחת עצמות על אותכם ועל זכרת שלכם ולכם זיכרון בני אלוקכם עד שם אלוקכם. אחרי זה כמו שאמרנו בחומש דברים 12 פעמים. רואים שהפעם הראשונה שכתוב בתורה, זה כתוב בשמחה של שקר. הרי לבן באמת רצה כמו שכתוב בארמי עובד אבי בארץ מצרים, שהוא רצה להרוג את כל עם ישראל. אז המקום הראשון שכתוב לנו שמחה בתורה, זה כתוב על שמחה שקר. זה בא ללמד ששמחה, לא תמיד זה בקלות, זה שמחה מעומק הלב באמת, שמחה אמיתית. יש שמחה מזויפת. אם אדם רוצה באמת להגיע לדרגות של עבודת השם שעל ידי שמחה, אז צריך התבוננות. אבל לא שבגלל זה אדם יפתור את עצמו מהמצווה של שמחה. כי באמת זה כלל גדול מאוד בעבודת השם. האריז"ל כותב בתחילת, המערכו כותב בשם האריז"ל בתחילת ספר שער מצוות, דברים נוראים. על גודל החשיבות של עבודת השם בשמחה, נקרא בלי נדר את הלשון שלו. ספר שער המצוות, זה אחד מהספרים שכתב מערכו בתורת הארי, כותב כך, גם דאג כי העושה מצווה אחת, אין מספיק לו במה שיעשה אותה. שרמצו בדברי רז"ל שאמרו, כל העושה מצווה אחת מטיבין לו ומאריכין לו ימיו, וכיוצא בזה. אמרו, כל המקיים מצווה אחת, יש לו כך וכך. הנה אנחנו רואים כמה וכמה מצוות שעושים בני אדם ואינם מתקיימים דברי רבותינו חסרת בניין גודל שכרם אפילו בעולם הזה. אבל השורש שהכל נשען עליו, שבעשיית המצווה אל יחשוב האדם שאליו כמסע וממהר להסירה מעליו, אבל יחשוב בשכלו, כי בעשותו אותה המצווה ירוויח 1,000 דינרי זהב, וישמח בעשותו אותה המצווה בשמחה שאין לה קץ, מלב ומנפש ובחשק גדול, כאילו ממש בפועל נותנים לו 1,000 דינרי זהב, יעשה אותה מצווה. וזה סוד הפסוק, תחת אשר לא עבד, שם לא גרם שמחה ותמולה ורוב כל, וזה סוד רב ברונה, דחד יומה שמח גדולה, תפילה ולא פסק רוחה מפרום מכולה ויומה. וזה יורה להיות אמונת ביטחונו בבורא התברך בתכלית האחרון, יותר משם היה השכר המזומן לפניו בפועל. וגודל שמחתו באמת ומתאו לבב הפנימי, כך יזכה לקבל אור עליון. ואם יתמיד בזה, אין ספק שישרה לב רוח הקודש. ועניין זה נוהג, בין בקיום כל המצוות כולם, בין בשעה שעוסק בתורה שיהיה בחשק גדול, נמרץ ובהתלהבות עצום, כאילו עומד לפני המלך ומשרת לפניו בחשק גדול, למצוא חן בעיניו לקבל בין מעלה יתרה גדולה, עד כאן לשון המערכו. צריך לזכור את הלשונות שהוא כותב כאן, שאדם צריך שהעבודת השם שלו תהיה תמיד בחשק גדול, נמרץ ובהתלהבות עצום, כאילו עומד לפני המלך,
ומשרת לפניו בחשק גדול עם סוכן בעיניו, יקבל ממנו מעלה יתרה. הוא אומר על זה שמי שיעשה את זה, הוא כפי גודל שמחתו באמת ובטוב לבב הפנימי, כך יזכה לקבל אור עליון. אם יתמיד בזה, אין ספק שישרה עליו רוח הקודש. זה הבטחה נוראה, אם יתמיד בזה, אין ספק שישרה עליו רוח הקודש. אז כל אחד ישתדל כמה שיותר להתחבר אל הדברים האלו, לזכור את המילים, שיהיה בחשק גדול נמרץ בהתלהבות עצום. כל העבודת השם. יש לו הבטחה שיזכה לקבל אור עליון ורוח הקודש. זו הבטחה מהבר סמכה הכי מוסמך שהיה לנו בדורות האחרונים, האריזל. לפני כ-450 שנה בעיר צפת. אומרת המשנה במסכת פאה, פרק רביעי. כשיש לידו ספר משניות, נפתח מסכת פאה, פרק רביעי. משנה א', הפאה ניתנת במחובר לקרקע. זאת אומרת, יש מצווה של הפרשת פאה, כמו שהזכרנו כמה פעמים, כמו שכתוב בפסוק, בפרשת קדושים, בקוצריכם את קציר ארציכם לא תחלה פאה צדך בקוצריך, לא תחלה פאה צדך לקצור, זה כתוב פעם שנייה גם בפרשת אמור, אז המצווה כפשוטה היא להשאיר את זה מחובר לקרקע, את הקצת שהוא ניתן פאה, השיעור זה אחד מ-60 מדרבנן, והעניים הם אלו שקוצרים את זה, אבל בדלית ובדקל, דלית הכוונה גפן שמודלט על גבי עצים, או על גבי אילנות, זאת אומרת על גבי קרשים או על גבי אילנות, או בדקל, דקל זה עץ גבוה, בעל הבית מוריד ומחלק לעניים. הוא קוצר את הפאה ומחלק לעניים. למה? כיוון שיכול להיות להם סכנה לעלות, הם לא מומחים בדבר, הבעל הבית מומחה, כל הקציר או בציר הוא במקום גבוה, אז הוא מומחה לעשות את זה. אז בזה הדין שהוא מוריד ומחלק לעניים. רבי שמעון אומר, אף בחלקי אגוזים. רבי שמעון סובר שגם בעצי אגוזים, גם כן הדין ככה, שהבעל הבית צריך להוריד את זה, כי לדעתו גם בעצי אגוזים יש סכנה לעלות. למה נקראים חלקי? העצים של אגוזים הם יותר חלקים. אין בהם קשרים, כמו בשאר אילנות, שבאמצע הענף יש בליטות, כמו קשר. ההנחה לא כרבי שמעון. כי בעצי אגוזים זה כמו רוב זה כמו רוב העצים שאין סכנה לקצור,
ורק בדלית ובדקל יש את הסכנה, שלכן הדין שבעל הבית מוריד בחלק לעני. אומרת המשנה, אפילו 99 אומרים לחלק ואחד אומר לבוז, וזה שומעים שאמר כהלכה. זאת אומרת, אם יש ויכוח בין העניים, איך לעשות? יש שם 100 עניים, 99 אומרים לו יש פאה של תבועה לדוגמה, 99 עניים אומרים לו, תקצור אתה ותחלק לנו. אחד אומר, לא, תשאיר את זה בשדה, ואנחנו ניקח לבד, שומעים לאחד הזה. למה? שאמר כהלכה. ההלכה היא שצריך לתת, ומחובר, ככה פירוש של הפשוט, הפירוש הפשוט של הפסוק, לעני ולגר תעזוב אותם, להשאיר את זה כמו שזה, והם ייקחו. אז כיוון שהוא אומר כמו ההלכה, והם רוצים לחרוג מההלכה, שיעשה להם באופן שונה מכאן ההלכה, שומעים לאחד, אפילו נגד 99. בדלית ובדקל, שזה העיקר התקנה שהוא יוריד ויחלק להם, אינו כן, אלא אפילו 99 אומרים לבוז, ואחד אומר לחלק, לזה שומעים שאמר כהלכה. בדלית ובדקל, אז כיוון שהתקנה הייתה בגלל הסכנה שהוא יוריד ויקצור ויחלק להם, אז אפילו 99 אומרים לבוז, ואחד אומר לחלק, שומעים לזה שאמר כהלכה. עכשיו, יש כאן דבר מעניין. הרי כאן הנקודה פה, האם להשאיר את זה מחובר והעניים קוצרים, או שבעל הבית קוצר והעניים לוקחים. אבל במשנה משמע, מלשון המשנה, שיש כאן עוד נושאים. האם זה עומד והם, כל אחד בא ולוקח מה שרוצה, או שבעל הבית מחלק לכולם. כאילו, אם הוא קוצר, אז הוא מחלק, נותן לכל אחד קצת. ואם הוא עוזב את זה מחובר, אז מי שרץ ראשון תופס. המקום לדון. שגם אם הוא קוצר, שיניח את זה על הרצפה, וכל אחד, מי שיהיה מקדום, ייקח. במשנה קצת משמע, לשון המשנה, שבאותם הדברים שקבעו בהם לחלק, זאת אומרת שבעל הבית, הוא כבר קוצר את זה, אז הוא גם מחלק. זה צריך ברור למה הבא התליה. נראה בלי נזר ברמב״ם. רמב״ם בלכות מתנות עניים, פרק ה'. הרמב״ם בפרק ב' בהלכות מתנות עניים, הלכה תתוו כותב כך. הפאה של תבואה וקטניות וכיוצא בין מזרעים הנקצרים, וכן פאת הכרם והאילנות ניתנת במחובר לקרקע, והעניים בוזזים אותה בידם, ואין קוצרים אותה במגלות, ואין עוקרים אותו בקרדומות כדי שלא יקרו איש את רעהו. רצו העניים לחלקה ביניהם, הרי אלו מחלקים. אז ברמב"ם משמע שמה שכתוב רצו לחלק, לא הכוונה שבעל הבית יקצור. אלא הכוונה שאחד מהעניים יקצור, וכולם יקחו. אז מה שכתוב, אפילו אנשים שאמרים לחלק, זה בכלל לא הולך שהכוונה, כמו בדלית בדקל, שבעל הבית יוריד. כך ראיתה את הרמב"ם. רצו על מחלקה ביניהם, הרי אין בו חלקים. אפילו 99 אומרים לחלק, ואחד אומר לבוז, לזה האחד שומעים שאמר כהלכה. פאה של דלית ושל דקל שאין אני מגיעים לבוז אותה, אלא בסכנה גדולה, בעל הבית מוריד אותה ומחלק אותה בין העניים. רצו כולן לבוז אותה לעצמן בוזזין. אבל 99 אומרים לבוז ואחד אומר לחלק, שומעים לאחד שאמר כהלכה. אז ברמב״ם כאן נראה שמה שכתוב במשנה א' או 99 אומרים לחלק, זה לא הכוונה שבעל הבית יוריד.
אבל גם לפי איך שברם המבואר, שבדלית ובדקת שהוא בעל הבית מוריד, אז הוא כן מחלק לכולם. בפאה של תבואה שנתנס במחובר, אז כל אחד בוזץ מה שמספיק, אין פה איזו חלוקה ביניהם. ובהבדל בדקת שהוא בעל הבית מוריד, אז הוא לא מניח את זה על הקרקע והם בוזזים, אלא הוא מחלק, צריך ברור למה, אבל כך בואה ברם, וגם משנה, מוריד, הוא מחלק לנו. כן, ב-99 הוא מחלק, אחד אומר לבוז, אז בבואה ברם שלא מדובר שבעל הבית יוריד. אלא את מה שמונח להם לקצור, לעשות על זה חלוקה ולא ביזה. ביזה זה כל אחד מה שחוטף, חלוקה זה משווה. ובדלית ובדקל, אז ב-99 אומרים לבוז, אחד אומר לחלק, אז גם היה מקום להגיד שבין כך ובין כך, בעל הבית מוריד. השאלה רק אם מוריד ושם באמצע וכל המבוזזים, או שחולקים ביניהם. יש לדון בדבר. כי את מה הדין אם באמת הם רוצים שבעל הבית יקצור את הפאה עבורם? אז בדרך אמונה כותב, בפרק ב' סעיף קטן קק"ז, ומשמע שאם כולם מסכימים שבעל הבית צור וחלק להם, לא מעני, שובר על איסור לא תחלק. כך דעת התוספות אנשי שם. אבל דרך אמונה עצמו מצוין הלכה אומר שקשה להבין אותו, אם כולם מסכימים את בעל הבית, או שליח שלהם. וגם בין האבחים שקוצר על מנת לתת להם לא עובר, לא תחלה. ובשם הרע שהוא אומר, שמשמע שכן מועיל, ושייתכן שדווקא אם זה נעשה על ידי הסכמת בדין, שאומרים לו לקצור, נחזור שוב בלי נדר את המשנה. הפאה ניתנת במחובר לקרקע בדלית ובדקל, בעל הבית מוריד ומחלק לעניים. אבל שלא אומר אף בחליקי אגוזים, אפילו 99 אמורים לחלק ואחד אומר לבוא את זה, שוב את שמה כהלכה. בדלית ובדקל אינו כן, אפילו 99 אמורים לבוא את זה, אחד מחלק לעשות שוב את שמה כהלכה. אז יש כאן שתי נושאים. אחד, האם בעל הבית קוצר עבורם, או שהם קוצרים בעצמם. אז ברוב הדברים הם קוצרים לעצמם. בדלית ובדקל, בעל הבית קוצר עבורם. עכשיו, השאלה השנייה, האם עושים חלוקה או ביזה? אז באופן הרגיל שהם קוצרים, אז מפורש עושים ביזה. כשבעל הבית מוריד עבורם, מפורש הוא עושה חנוכה. למה זה היה באטליה? אינני יודע. יכול להיות שכשבעל הבית מוריד עבורם, אז כבר זכה את זה עבור כולם. אם זה עומד וקוצרים בביזה, אז כל אחד שקצר, הוא זכה לעצמו. אבל אם בעל הבית, אז הוא זוכה עבור כולם, אם אלה חולקים. ובשתי המשניות שיש ויכוח אם לבוז או לחלק, אז יש מקום לדון האם הכוונה שכל הוויכוח זה רק על הביזה או חנוכה, או שהוויכוח זה גם מי יקצור. יש מקום לפרש שכל הוויכוח זה על ביזה וחנוכה, שבפאה רגילה ברוב דברים, אז כשהם קוצרים לבד, אם יש ויכוח אם לבוז או לחלק לכולם, אז אם כולם מסכים לחלק זה טוב, אם לא, יש אחד שמתנגד, שומעים לו כי הוא אומר כהלכה, שהדין לבוז. ובין דבר שבעל הבית מוריד, אז מה אם יוריד? האם יוריד ניתן לכולם בחנוכה ועושים לבוז? אז אם יש אחד שאומר לחלק, שומעים לו. אם כולם מסכים לבוז, אז שומעים להם. כך אפשר לפרש את המשנה. אבל יש מקום לפרש, שבכלל הוויכוח זה גם מי יקצור. על המשנה הבאה, נטל מקצת פאה וזרקה על השאר, אין לו בא כלום. זאת אומרת, יש פאה שישאירו לעניים, עכשיו יש ויכוח איזה אני אקבל את זה, אז לקח אני אחד קצת פאה, וזרק על השאר בתור מעשה קניין לקנות את השאר, אין לו בא כלום, אין כזה קניין, שאם זרקת את זה שיבולים זה נהיה הכל שלך. נפל לו עליה, הוא פרסת ליטו עליה, מעבין אותה עמנו, זה גם לא קניין, אין קניין של נפילה, אין קניין של פרסת ליטו עליה, אתה רוצה לקנות,
תקצור את זה, ואז תקונה את זה בהגבה. וכן בלקט, וכן באומר השכחה. דאגנו לא רק בפאה שהיא מחוברת, אנחנו אומרים שזריקת שיבולים על זה, או נפילה על זה, או פרסת הליטו על זה, זה לא מועיל, אלא גם בלקט, באומר השכחה, זה כבר קצור, גם כן, נפילה על זה, או פרסת הליטו, או זריקת שיבולים על זה, לא קונה. מעבירים אותה אמנו, אלא אם כן, ויעשה קניין להקביע את זה. ברטינורה שואל, הרי מבואב מסרת בבא מציעה פרק ראשון, שיש קניין 400, אז למה הוא לא יקנה את זה בזה שהוא נכנס בדלת אמות של זה? יש שתי תשובות. תירוץ אחד, שקניין דלת אמות קונה, רק בסמטה ובצדי רשות רבים. אין קניין דלת אמות, כל הגדה של קניין דלת אמות, זה כאילו שלא הדלת אמות. בסדר חברו הדלת אמות, הם לא שלו. ותירוץ שני אומר, כיוון שהוא נפל על זה, הוא גילה על דעתו, שבנפילה הוא רוצה לקנות, ולא בקניין 400. פרק ד' משנה ד', פאה אין קוצרין אותה במגלות ואין עוקרין אותה בקרדומות כדי שלא יקרו איש את רעו. העניים שקוצרים את הפאה צריכים לקצור דווקא ביד, לא בקרדומות ולא במגלות, זה כלים מברזל כדי שלא יקרו איש את רעו. פרק ד' משנה ג' היא בעיות ביום. מה הכוונה בעיות? שהבעל הבית בא ואומר עכשיו אפשר לקחת פאה. בשחר ובחצות ובמנחה. למה דווקא מזמין לו לומר הברטינור? בשחר מפני המניקות שבניהם ישנים בשחר, ואז יש להם פני ללקוט. גם נשים היו באות ללקט, כמו שאנחנו רואים ברות המואביה במגילת רות. ובחצות, מפני התינוקות, הגן זה את בחצות, הולכים ללקוט פעם, ילדים קטעים גם היו הולכים ללקט. ובמנחה, זה פני הזקנים שהולכים למשלתם, שהם לא מגיעים לשדה עד שעת המנחה. רבן גמליאל אומר, לא אמרו לקדש, לא יפחתו. זאת אומרת, אפשר להוסיף עוד זמנים, אבל לא פחות מזה. אבל כמובן לא אמרו לה כדי שלא יוסיפו. למה שלא יוסיפו? כדי שהעניים לא יטרידו אותו יותר מדי. להלכה, פוסק הרמב"ם שלא פוחתים ולא מוסיפים. אומר הרמב"ם בפרק ב' מלכות מתנות תנאים לך י"ז בג' עיתות, עיתות זה זמנים, כמו עת לכל, בג' עיתות ביום מחלקים הפאה לעניים בשדה או מניחים אותם לבוז בשחר ובחצי היום ובמנחה, ועני שבא שלא בזמן הזה אין מניחים אותו ליטול כדי שיהיה עת קבוע לעניים שיתקבצו בו כולן ליטול. ולמה לא קבעו לה עת אחת ביום בלבד? יש שם עניות מניקות שצריכות לאכול בתחילת היום. יש שם עניים קטנים שיהיו נאורים בבוקר, אולי יגיעו לשדה על חצי היום. יש שם זקנים שאינם מגיעים עד המנחה. אז למה המניקות צריכות לבוא מוקדם? אז יש מפרשים כדי, ברמב"ם אומר שהן צריכות לאכול מוקדם, אבל הרש והכפתור הפרח מסבירים שהן תפוסות על ידי הילדים, ובבוקר הילדים ישנים, אז יש להם זמן לבוא על השדות. אז אנחנו פוסקים הלכה
רבן גמליאל ובן רבי עקיבא, אבל למחצה. רבן גמליאל אומר שלא אמרו לקדש לא יפחתו, אבל לא הוסיף על זה מותר. אבל כי אומר, לא אמרו לקדש לא יוסיפו. אבל פחות מזה, בעל הבית אומר שהוא מבקש שיהיה פחות מזה אפשר. ואנחנו פוסקים לא פוחתים ולא מוסיפים. כמו החומרות של שניהם. זה דבר נדיר, יש פוסקים לא, לך, לא כמו רבן גמליאל ולא כמו רבי עקיבא, אז יכול להיות שהכוונה שתנא קמא חולק על רבן גמליאל ורבי עקיבא. תנא קמא סובר שגם לא פוחתים וגם לא מוסיפים. רבן גמליאל חולק עליו וסובר שלא פוחתים וכן מוסיפים. רבי עקיבא סובר שפוחתים ולא מוסיפים. במשיכה המשנה אומרת של בית נמר היו מלקטין על החבל ונותנים פאה מכל אומן ואומן. מה הכוונה? בית נמר זה מקום. יש עוד שם משפחה. הם היו קוצרים את השדות שורות שורות על ידי סימון בחבל, ומכל שורה ושורה הם היו נותנים פאה. וככה היה טוב לעניים שידעו תמיד, הם רואים שעומד לגמר שורה, הם יודעים מי יכולים לקחת פאה. אז משמע שאף על פי שאנחנו פוסקים שלא מוסיפים, אבל אם עושים את זה בצורה כזאת, משמע שזה כן בסדר. אבל הרמב״ם לא מזכיר את זה, אז יכול להיות שהרמב״ם סובר שזה, שהם הולכים לפי שיטת רבן גמליאל, שלא אמרו אלא כדי שלא יפחתו, אבל לא הוסיף מותר. פעם פוסקים הלכה לא כמו רבן גמליאל, אז אין לעשות מותם. אז נראה שהוא בלי נדר את המשנה. משנה ה', גיב לי בעיות ביום בשחר ובחצות במנחה. רבן גמליאל אומר לא אמרו אלא כדי שלא יפחתו. רבי עקיבא אומר לא אמרו אלא כדי שלא יוסיפו. של בית נמר ולקטין על החבל, ולוקטים פעה מכל אומן ואומן. משנה ו', נוכרי שקצר את שדהו ואחר כך נתגייר, פטור מן הלקט ומן שכחה ומן הפאה. רב יהודה מחייב שכחה שאין שכחה לשעת אימור. מה הכוונה? היה פה נוכרי שקצר את השדה, ואחרי שהוא קצר הוא התגייר. אז אנחנו אומרים שהוא פטור מלקט, שכחה ופאה. למה? כי הכל תלוי בשעת קצירה, וכשהוא קצר הוא היה גוי, גוי פטור מלקט, שכחה ופאה. רבי לא אומר, מלקט הוא פטור, מפאה הוא פטור, אבל שכחה זה תלוי בשעת האימור. הוא שכח את העומר, שהוא אוסף את העומרים, וכשהוא אוסף את העומרים הוא כבר יהודי, אז לכן הוא חייב. כיוון שנזכר לנו כאן במשנה העניין של גירות, אז נדבר קצת בענייני גירות. בימינו זה דבר שמאוד עומד על הפרק. יש מלא מלא בתי דינים לגירות, וצריך לדעת שיש לאנשים הרבה טעויות חמורות בהלכות גירות. ושיש טעות בהלכות גירות, זה עניין חמור מאוד. הוא גוי. ומתחתן מיהודייה זה עבירה. ואם זה אישה, היא גויה. ומתחתנת עם יהודי, זה עבירה. וגם הילדים של הגויים, כי הולכים לפי האימא. נסביר, כדי לגייר, להתגייר צריך בגברים ברית מילה ותבילה וקבלת מצוות. וצריך לעשות זה בפני בית דין. ואם זה אישה, אין ברית מילה באישה. צריך תבילה וקבלת מצוות, וצריך להיות בפני בית דין. וקבלת מצוות צריך להיות אמיתי, זה לא בלופים. יהודי, שהוא לצערנו לא שומר מצוות, הוא יהודי, רק הוא לא שומר מצוות. אבל גר שמתגייר ללא שמירת מצוות, אז הוא לא גר. המושג גירות דורש קבלת מצוות. בלי קבלת מצוות אין גירות. לעשות טריק על הבדין, אפשר לשקר את הבדין אולי, אבל אפשר לשקר את השמיים. באמת הוא גוי גמור. מחופש ליהודי. אבל יש עוד דבר. יש כל מיני מקומות שיש ספק על היהדות שלהם. אז הבדים אומרים להם, אתה צריך להתגייר לחומרה. כל שתי יהודי,
אבל כיוון שזה לא ודאי, אתה צריך להתגייר לחומרה. אז בסדר, אבל יש כאלה שעושים את זה, אומרים, נשמע, אני יהודי יותר ממך, אז מבלבל לי את המוח, אבל כדי שאני צריך לקבל לך תעודה אישור, אז אני טובל, אז אני עושה את הגירות. זה לא טוב. כי הוא צריך לכוון שהוא באמת מתגייר. שיש חשש שאולי הוא באמת היה גוי, הוא התכוון להתהפך. אם אין את הכוונה להתהפך, זה לא גירות. אם הוא אומר, אני משוכנע במיליארד אחוז שהייתי כבר קודם יהודי, רק אתה, אין לי כוח לריב איתך, אז אני טובל, אז אני עושה הטפת הברית. זה לא טוב. צריך לכוון שבאמת, אם הוא היה גוי, הוא מתהפך. יש ספר של אדם יקר מאוד. הוא כתב את תולדות חייו, הוא גר. אני לא רוצה להגיד יותר מדי פרטים. מזהים, בלי נדר. אבל הוא כל פנים, הוריו היו מגרמניה, הוא נולד בגרמניה. שם זה היה הכי אנטי-יהודים בילדותו. אביו היה אולי אפילו חייל נאצי. והוא למד את היהדות הרבה הרבה שנים. הוא התגייר, אבל הוא היה חדש ביהדות, הוא לא הכיר את היהדות. אז מה הוא אמר? הוא לא יודע מי צודק, האורתודוקסים, הרפורמים, הקונסרבטיבים. אז הוא עשה בית דין, בית דין זה ג' דיינים, דיין אחד אורתודוקסי, דיין אחד רפורמי, דיין אחד קונסרבטיבי. כמובן זה גירות פסולה מתאורייתא, זה לא נקרא בית דין. הרפורמי פסול להיות דיין, קונסרבטיבי פסול להיות דיין, ואפילו האורתודוקסי, דיין אורתודוקסי שמוכן לשבת עם דיין רפורמי וקונסרבטיבי, אז הוא גם לא אורתודוקסי. טוב, הוא התגייר כך ועלה לארץ ולמד בישיבה, ישיבה חשובה. ואז אם אחרי, עם הזמן הוא ציפה לחברים שלו, איזה בית דין הגיע אותו, אמרו לו, אוי, זה לא בית דין. אז הוא אמר, מה, אני לא יהודי? אני מסרתי נפש, למדתי את היהדות הרבה שנים, עזב את כל המשפחה בשיא המסירות נפש, אתם תגידו לי שלא יהודי? קודדו, בסוף הוא הגיע, הסכים, הוא אומר לו, הוא כבר יהודי, אבל הוא מוכן בשביל שיש בעיה של האישור של הרבנות, לצורך האישור ברבנות הוא עושה את התהליך פעם שנייה. ואז על התהליך השני, היה בית דין חשוב מאוד, של דיינים גדולי תורה, יש לו אישור, אבל כיוון שהוא אמר בפירוש, הוא עושה את התהליך רק בשביל הצד הפורמלי של האישור של הרבנות, אבל הוא היה יהודי גם הוא כבר קודם, אז הוא לא התכוון להתהפך. ואם הוא לא התקבל להתהפך, בפשטות זה לא גירות. פניתי לידידים שלו, הוא הדפיס את כל הסיפור שלו בספר, אני ראיתי את הספר באיזה אוצר הספרים של ישיבה חשובה, נמצא שם הספר שלו, מספר את כל התהליך שהוא עבר, אז לפי איך שהוא מספר, הוא לא יהודי. שלחתי אנשים שמכירים אותו להגיד לו, הם לא מפחדים, הוא מקבל משבר לשמוע כזה דבר, הוא עשרות שנים יהודי, עשרות כבר אפילו היה שימש כרב באיזה מקום. אז כל אחד ידע שאם בית דין מעבירים אותו פעם שנייה גירות, גם אם הוא חושב שהוא כבר עבר בעבר גירות, או שהוא חושב שהוא תמיד היה יהודי, אם בית דין אומרים לו פעם, תתגייר, יכוון להתהפך, שאם יש צד שהוא היה גוי, על הצד הזה הוא מתהפך להיות יהודי. אבל יש עוד דבר. לצערנו הגדול, יש היום יהודים, בעיקר מהרפורמים, שלא מאמינים בתורה משמיים. ולא רק רפורמים, גם חילונים. כל אלו שמאמינים בדרווין ובקשקושים שאדם בא מקוף, שזה נגד התורה. אז הם לא מאמינים שבורא העולם הוא זה שנתן את התורה. זה חמור מאוד. הרמב״ם כותב שכל מי שלא מאמין שהבורא העולם נתן את התורה, שם ישמור מה כותב עליו הרמב״ם, נחרט לעולמי עד, ואין לו חלק לעולם הבא ברוב רשעתו. דברים חמורים, כותב הרמב״ם, דברים נוראים, לכל מי שלא מאמין בתורה משמיים. אולי נקרא בלי נדר את לשונו החמור של הרמב״ם. אומר הרמב״ם, בהלכות תשובה, פרק ג' הלכה ו', ואלו שאין להם חלק לעולם הבא,
אלא נחרטין ועובדין ונידונין על קודר נשען וחטאתם לעולם ולעולמים. המינים והאפיקורסים והכופרים בתורה והכופרים בתחיית המתים והכופרים בביאת הגואל וכו'. אז הוא ממשיך וכותב הרמב״ם, מי זה אפיקורסים? מי זה הכופרים בתורה? האומר שאין התורה מאים השם, אפילו פסוק אחד, אפילו תיבה אחת, אם אמר משה אמרו מפי עצמו, הרי זה כופר בתורה. וכן הכופר בפירושה והיא תורה שבעל פה. מי שלא מאמין שהתורה היא משמיים, או שהוא לא מאמין לפירוש של חז"ל התורה, אין לו חלק לעולם הבא. והוא נחרט ועובד ונידון על גודל רשתו וחטאתו לעולם ולא מעולמים. מביא לרעיון, אפילו אומר על מילה אחת בתורה שהיא לא מהשם יתברך. אבל עם כל זה, הוא יהודי. כשיחזור בתשובה, תשובתו מתקבלת. אבל, אומר החזון איש ביורד הסימן קופותת, ולצערי הרבה מאוד דיינים שעוסקים בגירות לא יודעים את החזון איש הזה, שאני רוצה לומר, כי בחזון איש בלכות גירות לא הקפיסו את זה, רק ציינו את זה, זה חבל, זה שגיאה. זה לא החזון איש עצמו סידר את הסימנים, הסדר הזה זה. אנשים אחרים סידרו, ואת החלק הזה לא הכניסו בלכות גירות, רק בלכות יורד החלק ב'. ביורד הסימן קופותת, אומר החזון איש, כדי שאדם יוכל להתגייר חייב שהוא מאמין שהבורא עולם נתן תורה למשה רבנו. ובתורה הזאת הוא לימד את משה רבנו, שעם ישראל ואומות העולם זה שני סוגי נשמות. ושאפשר להתהפך מסוג לסוג, מסוג נשמה של גוי לסוג נשמה של יהודי, על ידי ברית מילה וטבילה ומקווה וקבלת מצוות. אם אדם לא מאמין שהתורה היא שמיימית, אז אין בכלל שני סוגים של נשמות. צרפתי שרוצה לטפח לאנגלי, זה רק שאלה של פרוצדורה, זה לא סוג אחר של בן אדם. כדי להאמין במושג גירות, חייבים קודם להאמין במושג שני סוגים של נשמות, דהיינו עם סגולה, כמו שכתוב בתורה בפרשת יתרו. כהכנה למתן תורה, ומשה עלה אל האלוהים, ויקרא אליו אדוני מנהר לאמור, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל, אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי. ועתה אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי, והייתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. רק מי שאצלו כל הארץ שלו, הוא יכול להגיד שזה עם אחר. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אלה הדברים אשר תדבר בישראל. אז הבסיס זה להאמין שזה עם סגולה, זה סוג אחר של נשמות, ושעל ידי הגירות מתהפכים על ידי מילה וכבר קבלת מצוות. אבל אם יש אחד שאומר, הוא מוכן, מנומס, אם הוא מבטיח לבית דין, הוא יקיים את כל המצוות שאומרים. אבל הוא לא מאמין בעל טבעי, בזה שהשם התגלה למשה רבנו, במתן תורה במעמד הר סיני, הוא לא מאמין. אומר אז שהוא לא יכול להתגייר, לא יעזור לו הגירות. ולצערנו יש היום גירים כאלו. לא כולם חס וחלילה, יש גירי צדק. אנחנו יום יום, בכל תפילת 18 מתפללים על הגירים. לפיית על הצדיקים, על הצדיקים ועל החסידים ועל שארית עמך בית ישראל ועל גרי הצדק ועלינו, עוד לפני עלינו אנחנו מפללים עליהם. על הצדיקים ועל החסידים ועל שארית עמך בית ישראל ועל פליטת בית סופריהם ועל גרי הצדק ועלינו. אבל איזה גרים מתפללים? גרי הצדק, גרים של סיוף, זה לא גרים.
ספר משוש דור ודור, תולדות של הרב אלישיב, שנכתב על ידי נכדו הרב רימר, מובא שם, כמדומן בשם ובשלומשים של קרליץ בשם החזון איש, שאמר ש-90% של הגירות של הרבנות זה שום דבר. או בגלל שלא מקבלים מצוות באמת, או בגלל שלא מאמינים ביסודות של היהדות, במושג עם סגולה, בתורה משמיים. אז יש היום כל מיני טיפולי פוריות, שלפי חלק מהפוסקים צריך הילדים גירות, אם נותנים באימא ביציות של גויה, יש פוסקים שסוברים שהילדים צריכים גירות, זה מחלוקת הפוסקים. יש כאלו שעושים את זה, והם נוהגים כמו הסוברים שלא צריך גירות, ואף אחד לא יודע שעשו את זה, ואחרי זה באים להתחתן, ובאים להתחתן עם מישהו שהוא אומר, הרבנים שלא סוברים שכן צריך גירות, אבל הוא לא יודע. אמר לי פעם הרב אפרטי, שהיה עוזרו של הרב אלישיב, שעם כל ההמצאות החדישות שיש היום, וכל המצויות שיש היום, יש שאלות שצריכים לשאול תנאים והמוראים. צריך לדעת, ללכות גירות זה לא משחק. היה לפני כמה שנים, איזה אדם מסוים בשלטון, שאיים, שאם לא יכשירו 2,000 גרי צהל, אז הוא יפקיע את כל הגירות מהרבנות. אז זהו הבנים שפחדו ממנו, ועשו כמה זיופים, נשארו 2,000 גרי צהל. לא רוצה להיכנס לפרטים. סיפורים מחרידים. אז אם אדם בא להתחתן עם גר או גיורת, יברר האם הגירות הזאת נכונה או לא. אם לא, יעשה גירות שנייה, אפשר לעשות, אפשר לתקן את זה. כל גר יודע שהגירות שלו הייתה מזויפת. גר פעם שנייה, כל גיורת שיודעת שגיורת שלה, הוא שהייתה מזויפת, גר פעם שנייה. איזה אכזבה יהיה לבן אדם ששמר מצוות עשרות שנים, אחרי זה עלה לשמיים, אחרי פטירתו, שם אותו שם במחלקת גויים. נורא והיום. לצד שני יש היום המון המון יהודים שחיים כגויים והם לא יודעים שהם יהודים. פגשתי חשמלאי ערבי, עובד בכותל המערבי, סיפר לי לפני שפגשתי אותו, כשזה פגשתי אותו, סיפר לי אחד העובדים שם, שהחשמלאי הזה סבתא שלו, מצד האמא היהודיה, אז עשינו פרסה בנסיעה, נסענו בחזרה לכותל המערבי, קראתי לו, שאלתי אותו, תגיד, מה השורשים של המשפחה שלך? אמרת בשיח ותומה, כי הוא לא הבין מה המשמעות של זה, אבל סיפר לי ש... סבתא של סבתא שלו הייתה יהודיה, משפחה יהודיה שהתחתנה עם מוסלמי. דיינו, אמא של אמא של אמא של אמא. 4 אמהות. אז הוא, וכל האחים שלו, יהודים. כל האחים האחיות. הם חיים כגויים לכל דבר, כמוסלמים. גם אם האישה התאסלמה, שום דבר, אין כזה דבר בעולם להתאסלם. אין כזה דבר בעולם להתנצר. כל מי שנולד יהודי, כל מי שנולדה יהודייה, הם לא עולמי עד יהודים. ויש בארצות אירופה הרבה שבשואה מסרו את ילדיהם למשפחות גויים לשמירה, ואחרי זה לא הסכימו להחזיר אותם. ואז הילדים ההם, היום הם כבר זקנים, בני 70 פלוס, הם יהודים לכל דבר, ואם זה נשים, גם כל צאצאיהם, מה שצאצאים ישירים, או דור שני דרך נשים, הכל יהודים ויהודיות. אשרי מי שמחזיר אותם ליהדות. אחרי השואה נסעו רבנים לאירופה, אספו מאות ילדים וילדות. אבל זה לא הכל, יש עוד הרבה הרבה. יש ספר אחרי, בשם אחרי המבול, של הרב דוד כהנה, שהרב של ורשה, רב של פולין אחרי השואה, ספר שם סיפורים מחרידים בעניין הזה.
משפחות בדורות קודמים להתאסלם, צאצאים שלהם יהודים, כל מי שהוא צאצא, בן אחר בן מי, אמא, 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 כל יהודים, היו דורות של אינקוויזיציה, מקומות של אנוסים, שמהם צאצאים שהם יהודים עד היום, וחלקם לא יודעים מזה, חלקם יודעים, הקת הדונמה בטורקיה, שבתאים רחמנא ליצלן, שהתאסלמו, וחיו בקבוצה נפרדת, יהודים, כל עוד שלא נכנסו שם משפחה שעוברת הכל דרך אמאות יהודיות, כולם יהודים, לנשמות שבויות. על כל זה כתוב בספר ירמיהו, פרק למד א' פסוק למד ג', פסוק י' ד', קוראים את זה בהפטרה של יום שלישי של ראש השנה, כה אמר אדוני, קול ברמה נשמע, נדבכי את האמרורים, רחל מבכה על בניה, נענה להנחם על בניה כי איננו. כה אמר אדוני, בני קולך מבכי, בנייך מדמעה, כשכר לפעולתך נאום אדוני ושבו בארץ אויב, ויש תקווה לאחר איתך נאום אדוני ושבו בנים לכולם, שבוע שבתי וכו'. ויש עוד פסוקים שמדברים על זה. ספר ישעיהו בכמה מקומות. זה מחריד, יהודים חיים, עשרות בשנים, בלי לדעת שהם יהודים, עוברים על כל התורה כולה. לא כיפור, לא שבת. ובאו העובדים בארץ אשור, והנדחים בארץ מצרים, השתחוו להשם מהקודש בירושלים. ולצערנו הגדול גם, הרבה יהודים שיודעים שהם יהודים, רחוקים מהתורה, רחוקים מהשם, כל מיני סוגים של נשמות שבויות, נשמות עשוקות. על זה היה מתפלל דוד המלך עליו השלום בתהילים מזמור קופיטט, הרוב עבדך לטוב, אל יעשקו נזדים. אז נחזור בלי נדר למשנה, בפאה פרק דן משנביו, מוכי שקצר צדו ואחר כך נתגייר פתור מן הלגת, מן שכר מן הפאה, נמוד למחייב ושכחה, שאין שכחה למשעת האימור. אומר הברטנורה, אין עליך כרבי יהודה. כי גם שכחה שתלויה בשעת האימור, אבל מה חייב? רק משהו בשעת הקציר היה קציר של יהודים. היה סיפור מעניין בירושלים. כשמגיירים גר, אז כתוב בשולחן ערוך, שעושים קודם את המילה לפני התבילה. אחרי ברית מילה, הוא לא יכול מיד לטבול, כי יש שם פצע פתוח. אז מחכים כמה ימים, אז הוא מתרפא, ואז הוא טובל. אז היה אחד שכך עשה, הוא עשה ברית מילה, הוא היה גר, הוא עשה ברית מילה. ואחרי זה, הוא חיכה, והיה באמצע שבת. אז רב אחד שלח לו שבשבת, מה אתה עושה? אמר, שומר שבת, אני כבר רוצה להיות, הוא אומר, לא. כתוב בגמרא בסרט סנהדרין, גוי ששבת, חייב מיטה. אסור לגוי לשבות, אז אתה חייב לעשות מלאכה. היה ויכוח גדול בכך בארץ ישראל בזה. יש טוענים שלא, כי כתוב מאיפה למדו שאסור לגוי לשבות, כתוב יום ולילה לא ישבותו. אז שם הלילה הולך לפי היום שלפניו. בשבת של עם ישראל, הלילה קודם ליום. בשבת של גויים, היום קודם ללילה. אז הוא עושה מלאכה במוצאי שבת, זה כבר בסדר, כך יש אומרים. היה עוד שאלה מעניינת מאוד. לחלל שבת בשביל פיקוח נפש מותר, אבל בשביל פיקוח נפש של גוי, אסור לחלל שבת. אלא אם כן יש בעיה של דרכי שלום, אז בזה יש מקרים שמתירים, זה כבר צריך שהוראת חכם, אני לא רוצה להיכנס בזה. אז היה אחד שעשה, היה אחד שעשה ברית מילה, ועוד לא טבל, ופתאום הוא היה חולה מסוכן.
והוא התגייר עם אמא שלו. כי אמא שלו לא עצרה ברית מילה, אז אמא שלו גמרה את הברית מילה, את הגירות, לפני שבת, והוא עוד לא גמר את הגירות, הוא צריך עוד תבילה, כי אחרי הברית מילה חיכו. אז בשבת השאלה אם מותר לה לחלל שבת עבורו. טוב, בפועל מה התשובה הזה? שהיא תקרא לגוי, שהגוי יחלל שבת עבורו. לחלל, זה בסדר. כתוב, מאיפה לומדים את היתר לחלל שבת, את פיקוח נפש, כתוב בזה כמה דברים. אחד הדברים שמוזכר זה חלל לב שבת, רד לשמור שבתות הרבה. אז יש איתנו שאפילו ליהודים מותר לב שבת, כי אחרי זה יושלם הגירות וישמור שבתות הרבה, אבל קשה מאוד לחדש כזה הלכה. אבל לדי גוי, ודאי שאפשר, אם זה נוגע על ידי יהודי, אז שיעשו שאלת חכם. על המשנה הזין. עוזרת פעפק דל משנה הזין. הקדיש כמה ופדה כמה חייב. אומרין הוא פדה, אומרין חייב. כמה הוא פדה, אומרין פתועה, ששאל תרומתה הייתה פתועה, זאת אומרת, איך זה יש פטור מפאה? אבל מה אתה קובע שעד הקצירה? אז אם הוא הקדיש כמה, כמה זאת אומרת, שיפולים מחוברות, שעוד לא קצורות, אז הוא הקדיש אותם, והוא פדה אותם כמה, עוד לפני שזה קצירה, אז זה חייב, כי בשעת הקצירה זה כבר חולין, הוא פדה את זה. אם הוא קצר את זה חולין, ואחרי זה הוא הקדיש את זה אומרין, ופדה אומרין, אז הוא חייב, כי בשעת הקצירה זה היה חולין. אבל אם הוא קצר כמה, הוא פדה את זה אומרין, אז זה פתורה. למה? שבשעת חובתה הייתה פתורה בשעת הקצירה. כיוצא בו. כמה הוא פדה אומרין פתורה, שבשעת חובתה הייתה פתורה. אבל כניסת הלווי קיימה חייבת בפאה קצרה הגזבר ואחר כך פתעה פתורה שבשעת חיוב הפאה הייתה קודש שאינו חייב בפאה משנה הבאה, משנה אחת כיוצא בו, המקדיש פעולותיו עד שלא באו לעונת המעשרות, ופדען חייבין. מי שבאו לעונת המעשרות, ופדען חייבין. שעד שלא נגמרו גמרה לגזבר, ואחר כך פדען פטורין שבשעת רומתן היו פטורין. מה זה עונת המעשרות? מסביר אמרתי נורא. גמר מלאכה. בתבועה זה המירוח שעושים את זה הערימה, ומחליקים את הערימה. אז אם מקדיש את הפעולות, עד שלפני גמר מלאכה, ופדע אותם לפני גמר מלאכה, חייבים את תרומות מעשרות. שבאו לעונת המעשרות, דן חייבים בתרומות מעשרות. אבל אם הקדיש לפני גמר מלאכה, וגמרה לגזבר, ואחר כך פטורים שבשעה תרומתן הייתה פטורים, היו פטורים. משנה ט', מי שלקחתי לפה אמר איזו לאיש פלוני אני. רב אליעזר אומר, זכה לו חכמים, הוא נתן על אני שנמצא ראשון, כי הוא לא זכה לאותו אני. מה השורש המחלוקת ביניהם? מסביר אמרת נורא על פי הגמרא והמציאה. רב אליעזר אומר, אומרים מיגו שימוע מים מפקר לנכסה. ואני מחזלה, אתה מחזלה. מיגו דגבי נפשי זכנם לחברי. וכמנה עצב אחד מיגו אמרינן, תראה מיגו לא אמרינן. אבל מעני לעני, דברי הכל, זכנו. והלכה כחכמים, שמאשיר לעני לא זכנו. אבל מעני לעני, דברי הכל זכה.
הלגד שלך והפעה של נוכריך במעשרות, אלא אם כן הפקיר. זאת אומרת, אנחנו פוסקים שמה שגדל אצל גוי, והגמר מלאכה אצל ישראל, חייב. אז כעת, מה שגדל אצל גוי, והגמר מלאכה אצל ישראל, חייב. ואם הנוכרי פריש לגד שלך ופאה, זה לא תופס, כי נוכרי לא מצווה בלגד שלך ופאה. אז מילא, אם זה אחר כך גמר מלאכה של ישראל, סתם בתרומות מעשרות. אז נחזור בני נדר מתחילת הפרק, מה שלמדנו היום. הפאה ניתנת במחובר לקרקע, פרק דל משנה א', הפאה ניתנת במחובר לקרקע בדלית ובדקל בעל הבית מוריד מחלק לעניים, המשיב אומר אף מחלקי אגוזים מפקדישים את שם ומחלק ורד מר לבוס לזה שומן שמה כהלכה, בדלית ובדקל אינו כן, מפקדישים את שם ולבוס אחד מחלק לזה שומן שמה כהלכה, נשאה מקצת פאות וקהל משנה הבאה נתן קצת פאות וקהל השאר אינו בכלום, נפל לא עליה ופרס לתו עליו ונותם ונבחם לגשרת בו ושחרה, פרק דל משנה ד', פאה אין קוצרותה במגנות ואין קוצרותה בקדמות ושמיה כי ישתראו ישתאה שלוש בעיות ביום בשער מרצת מלחם, אך גמלי אמר לא אמרו אל הקדש לא יפתור, אך גמלי אמר לא אמרו אל הקדש לא יוסיפו. פוסקים להלכה כתענה כמה שלא פורטים לא מוסיפים. שומעת אמרו להקטין לך ולנותים פעה מכל אומן ואומן, הרמב"ם גמלי לא מביא את זה, כנראה שלא קצת את הלוק כתענה כמה. אלא כנראה רמב"ן גמליאל. ישתאה אבב, מוכרית שקצר את זה עברה גמליאל פתרו נגד שחרה מן הפעה. רבי יהודה מחייב שחרה של רעל בשעת דימור, חכמים פותרים רבי שחרה שחרה בשעת דימור על מה שהיה מחריב בשעת קצירה. הקדיש כמה פדה, בשנה הזה הקדיש כמה פדה, כמה חייב. אומרים פדה אמרים חייב, כמה פדה אמרים תורה, שבשעת חומתה הייתה פתורה. שלה רק נמצא בגדיש בעוד הלאה, תורה אמרנו לנו מסרות פדה אנחנו חייבים. שבאנו את מסרות פדה אנחנו חייבים, שעת לא גמרו מדרה, אנחנו גזבאה אמרה פדה אנחנו פתורים, שעת חומתה אנחנו פתורים, שלה תת, שקעת לפעה ומר איזו לאיש פלו אני אני. אבל איזו אומר, זכה לו. חם אומרים, תן עליה אני, שנמצא ראשון. הלב שירה ופעה שורירה בעשרות, אלא אם כן נפקיר. שם יעזור, נזכר כולנו. לשאול בפלוג ואהבך בכל עניינים, אמן כן יהי רצון, כל טוב והרבה הצלחה.